טוב. זהו סיפורה של קבוצה, חברי גרעין סער, השלמת קיבוץ מגן. הנה הקבוצה שלנו שצולמה בקיבוץ מגן כבר לפני 61 שנים. תמונה זו צולמה לפני הגיוס לצה"ל. מאז אנחנו עושים את הטיולים שלנו לחו"ל יחד כבר הרבה שנים. היינו באמריקה מהצפון הרחוק, אלסקה, עד הדרום הרחוק, דרום ארגנטינה, עד מצר מגלן. היינו באיסלנד ובאיים הקנריים ונהנים שוב ושוב לטייל בעולם. הטיול אותו אנחנו רוצים לשתף אתכם הוא הטיול לדרום אמריקה, שעשינו עם הקבוצה בשנת 2012. אחרי 17 שעות טיסה הגענו ללימה, בירת פרו. התחלנו את הטיול בג'ונגל האמזונס הפרואני, הגענו עד הלודג' שבו התאכסנו, קיבלנו פה מגפיים כדי לבוסס בבוץ של הג'ונגל. פה רואים תמונה של עץ שדרי הג'ונגל משתמשים בו להעברת ידיעות על ידי טיפוף עליו, כמו על טוף. קיבלתי שם מקל מהמדריך ואמר לי להקות בעץ בעוצמה. ובאמת נשמע הדהוד כמו תופים ששומעים אותם מרחוק. רואים פה את האזור של הג'ונגל עם פלגי מים, עם בוץ. בלילה שתנו בשביל לראות את האליגטורים. אליגטורים, ראינו את העיניים שלהם נוצצות. משם טסנו לקוסקו, שהיא הבירה העתיקה של אימפריית האינקה. העיר נמצאת בגובה 3,300 מטר מעל פני הים. שהינו בה כיומיים כדי להסתגל לאוויר הדליל. לצורך כך, רוב משתתפי הטיול שתו משקה קוקה, שעשוי מעלי קוקה. המשכנו לכיוון מצ'ו פיצ'ו, נסענו לשם ברכבת, ומהתחנה של הסופית, עלינו על אוטובוס מיוחד שהעלה אותנו למצ'ו פיצ'ו, כי הרכבת נמצאת בעמק, המסילה של הרכבת. העיר מצ'ו פיצ'ו התגלתה במקרה בתחילת המאה ה-20, והיא נחשבת לאחד מפלאי העולם בעת החדשה. השקיעו המון עבודה כדי לבנות מדרגות, טרסות, על המדרון של ההר, ועל המדרגות האלה הם גידלו את כל התבואה והדגן שהם היו צריכים כדי לקיים את דיירי העיר הזאת. בתמונה שאנחנו רואים כרגע, רואים בנייה אופיינית של האינקה. חזרנו לקוסקו, טיילנו בה, רואים את הכיכר המרכזית ואת הקתדרלה הישנה. עלינו למקום גבוה מעל העיר. כן, כדי לראות את העיר ברקע, והצטלמנו עם אינדיאניות, שזאת בעצם הפרנסה שלהם, להצטלם ולקבל פרוטות. בקוסקו קניתי כובע שהשתמשתי בו במצ'ו פיצ'ו, כן, והוא מזכרת נחמדה. במצ'ו פיצ'ו קנינו מקל שעזר לנו מאוד בהליכה. הולכים הרבה ועולים הרבה. יש שם מדרונות תלולים. את המשך הדרך עשינו לאגם טיטיקקה. בדרך עברנו כל מיני מקדשים, והנה כאן אנחנו רואים שרידים של מקדשים. בדרך עברנו במעבר הרים, שהוא בגובה 4,300 מעל פני הים. והגענו לאגם טיטיקקה, שהוא האגם הגבוה ביותר בעולם. פגשנו שם השמן, שהוא המברך של הפרואנים, הם מאמינים בו. הוא ברך אותנו, הצטלמנו איתו, שהגענו בשייט לאיים בצפים, שחיים שם שבט האורוס. הם בונים את האיים הצפים מצמח גומה הטוטורה. ושם פגשנו אינדיאניות עם לבוש מיוחד,
שמכילים כל מיני תכשיטים. הנה, קניתי גם מחרוזת אצלהם. קיבלו את פנינו בשירה וריקודים, והתלבשנו בבגדים שלהם. עכשיו, האורוס האלה, הם חושבים את עצמם לקודמים לאינקה. אבל כרגע זה אוכלוסייה קטנה שגרה רק באי הזה. משם חזרנו ללימה, הבירה, וטיילנו בכיכר המרכזית, והיינו בקתדרלה, שהיא מאוד יפה. ביקרנו במוזיאון הזהב, שיש שם הרבה אוצרות. טיילנו בפארק שעל יד האוקיינוס השקט, ולהפתעתנו ראינו אנדרטה לזכרו של יצחק רבין. מלימה טסנו לעיר ברילוצ'ה, שהיא כבר בארגנטינה, על הגבול בין ארגנטינה לצ'ילה, ועלינו ברכבל על הר שעל יד ברילוצ'ה, ומשם התגלו נופים מאוד יפים של אגמים והרים. משם ראינו את הקרחון השחור. עברנו מארגנטינה ברילוצ'ה לצ'ילה על ידי שייט באגמים, כאשר בין אגם לאגם הובילו אותנו באוטובוס. דרך מקסימה, הרבה מפלים, הרי הגש עברנו על ידו שקוראים לו סורנו. תמונה של נאווה וחברה על רקע האגם וההר. התחנה הבאה הייתה הקצה הדרומי של היבשת, בעיירה ששמה פונטו ארנס, שהיא בירת האזור הארקטי של צ'ילה. שם יצאנו לטיול בשמורת הפינגווינים המגלנים. הפינגווינים האלה בונים את הקינים שלהם בחורים בתוך האדמה. עברנו דרך אגמים וקרחונים, והיה שם קר מאוד, והתלבשנו ממעיל על מעיל. והנה תמונות מהדרך. מה שמרשים היה בדרך זה אגמים שבהם על שפתם היו קרחונים. וזה אנחנו רואים בתמונות. בדרך היינו צריכים לשוט בסירות זודיאק. הסירות האלה מהירות, ובזמן השייט מתיזות הרבה מים. לצורך זה התלבשנו בלבוש מיוחד כדי שבפנים נשאר לבשים. אבל בכל זאת די נרטבנו. אבל הדרך הייתה נהדרת, המראות יוצאים מן הכלל יפה. בדרך ירדנו, עשינו טיול ברגל, ראינו הרבה קרחונים וטיילנו אליהם. הצטלמנו, וזה המדריך הנחמד שלנו, מדריך נהדר ששמו יובל דוטן, ואיתו טיילנו אחר כך עוד טיולים. בדרך פגשנו עדר גואנאקו, והם משמשים למאכל לפומות שחיות שם בדרום אמריקה. הגענו לתורס לפארק, לפארק של פיינה. השם של השמורה, תורס, זה מגדלים. מהמגדלים של הפיינה. יש שם שלושה עמודי שחם בגובה של כמה מאות מטרים, ועל שמם נקרא כל האזור הזה. הגענו לקרחון המרשים מכולם, ששמו פריטו מורנו, שספינות ששתות על ידו נראות כמו ספינות צעצועים. יש צופים שבאים במיוחד כדי לצלם את האירוע הזה של הנפילה של גושי הקרח האלה. משם טסנו לבואנוס איירס, בירת ארגנטינה. יש שם שכונות מיוחדות, צבעוניות. הריקוד המפורסם של ארגנטינה הוא טנגו. הלכנו לראות מופע של טנגו, מרשים מאוד, ונהננו כמובן. מה שמיוחד במופע הזה, בריקוד הזה, זה עבודת הרגליים של הרקדנים. אחר כך נסענו לחוות בוקרים, חוות גאוצ'וס, ושם רכבנו על סוסים, הכינו לנו שם ארוחת ברביקיו, אסדו,
לקינוח טסנו למפלי האיגואסו. מפלי האיגואסו נמצאים על נהר באותו שם, איגואסו, שנשפך לנהר הפרנה, שהוא נהר מאוד מאוד גדול, והוא המפריד בין ברזיל לארגנטינה. לישראלים שבאים ומסתכלים, זה מראה מאוד מרשים. מפלים גבוהים, שפע של מים, זה מראה מהמם. שטנו בסירה ונרטבנו כהוגן, כי נכנסים, הסירה נכנסת ממש מתחת למפל. וכך, לאחר 27 ימי טיול, ארזנו את עצמנו בטיסה, ויצאנו לטיסה הביתה, וכבר דיברנו על הטיול הבא. שהשתתפתם איתנו, ואנחנו מקווים שנהנתם מהחוויות שלנו, כפי שאנחנו נהננו. להתראות בטיול הבא.